שיאמינו בהם כדי שנצליח. האם זה בכלל אפשרי להצליח בלי אמונה? שלום, שמי רינה גולן, ולתזה שלי לתואר שני בפסיכולוגיה בחרתי לחקור את הקשר בין אמונה להצלחה. כחלק מהמחקר שלי ראיינתי סלבריטאים ישראלים שהצליחו מכלום. הם לא באו משפחות עשירות ומפורסמות, לא היה להם קשרים, היה להם רק חלום. הבן אדם הראשון שבחרתי לראיין הוא יובל שם טוב, שאנחנו מכירים בתור יובל המבולבל. יובל היה נחשב בין האנשים הכי מצליחים ואוהבים בתחום הבידור. בראיון איתו הוא סיפר לי איך הוא היה חוזר באוטובוס ומהופעות יום הולדת, מסתכל מבעד לחלון ומדמיין עצמו על במת הפסטיגל. הוא דיבר איתי על הזמנים הקשים שאף אחד לא רצה להשקיע ב-DVD שלו. הוא הסביר לי מה הוא חושב על הקשר בין אמונה להצלחה. נפגשתי איתו בבית קפה בבוגר שוט שבתל אביב וגיליתי בן אדם מקסים. אז סיימו מהרעיון ונתראה שבוע הבא עם אותו נושא בסלבריטאי אחר. מזל שהתבלבלת באמצע. למה? מה קרה? חיוך. פתאום. התבלבלתי, איזה פדיחה. איזה פתאום יוצא החיוך הנעים והכיפי. טוב, התרסקתי, מעכשיו כבר הכל קטן עליי. תראו איך זה... איך אתם לא מחייכים? אתם לא מחייכים. מה נהיה? גם אתה, עד שהשתחררת. עוד שנייה נשמע הערות. דבר נורא מהותי, כשמתיישבים על הכיסא, אכן חצי דקה ראשונה קשה. חצי דקה ראשונה כמעט אף אחד, למעט בודדים, לא הצליח לטרוף מהשנייה הראשונה. רובכם, חצי דקה ראשונה, חימום, נשימה, מה קורה לי עד שזה בא. אז אנחנו צריכים לפעמים הבאות להכין חצי דקה של הלפני. איך אני אגיע למצב שברגע שהתחלתי, אני כבר כאילו אחרי חצי דקה. נסו לחשוב מה עושים, איך עושים את זה. בשידור אמיתי, נגיד אתם על מסך חצי שעה, אז יהיה בחצי דקה ראשונה, זה לא נורא, ואחרי זה אתם הכל בסדר. אז לא להיבהל מהחצי דקה ראשונה. תדעו שזה בעיקר פה, בעיקר כאן. אחר כך זה כבר יהיה יותר טוב. כן, הערות. כן. קודם כל, הציפיפיה. ברור. גם אני חושב. לא, כאילו, יש לך קול ממש ממש נעים, אבל היה קצת מונוטוני עכשיו. יש לך חיוך מדהים, מעורר תדהמה. לא שלא הקשבת לי, ערן? הקשבתי, מעורר תדהמה. כן. הטקסט היה מעניין, אבל הייתי קצת הופכת את הסדר. נותנת כותרת אולי קצת יותר סקסית, אולי מי רוצה להצליח כמו יובל המקובל, ואז מספרת על התזה. הערה טובה. ואז מספרת על התזה ואיך הגעת יופי, כן. כן, קודם כל, כמו שהיא אמרה, ההופעה שלך עכשיו, לעומת ההופעה שהייתה לפני כן, פעם שעברה, אני זוכרת את התחום, זה הרבה יותר טוב, בלי ספק. הנושא לא רק שמעניין, הוא גם מקורי. כאילו, הוא ממש... ואמיתי. כן, הוא ייחודי מאוד. וכן, הערה נוספת, יובל המקסים, בן אדם מקסים, זה כל כך כלי וכמו מדהים, הוא מקסים. אולי הייתי מכניסה, יובל, גיליתי בן אדם מקסים, אם את רוצה להכניס מקסים, אבל גם משהו גם יותר ספציפי, לא יודעת, שנון, אינטליגנט, משהו... לברוח מהמילים הבנאליות של מקסים מדהים. כן, עוד שתי מילים שהיו כן. מפרטים קצת יותר את היכרותך. שווה מחשבה, של מה להגיד במקום מקסים. גיליתי אדם מקסים זה הכי... כן, הוא מקסים, חמוד, הוא מקסים. כאילו, אני מגזימה פה, אבל... כן, נכון. לא צריך משהו להגיד, כאילו, לא משהו שגרתי, גיליתי, לא משהו שהוא, מה שכולם חושבים, אלא את גילית משהו אחר. חוץ מזה, אני רוצה להגיד שהייתה לך הפתעה טובה. החלק הראשון היה מהיר מדי, אחר כך האטת את הקצב, וזה היה הרבה יותר טוב, הרבה יותר אנושי, והרבה יותר דיבר אלינו. והייתה לי עוד הערה שרציתי לומר, ונשכחה ממני, אני אזכר. תזכרי, כן, נחזור. שלי אני רושמת. כן. אני, קודם כל, לדעתי,